בואו נמשיך להשתמש בכללי הלוגריתמים בדוגמאות טיפה יותר מעניינות. אז הנה דוגמה ראשונה. שוב, אני רוצה לפתור משוואה. אני רוצה לפתור את המשוואה ln x פחות ln של x פחות 1 שווה נגיד 1. אז איך אני פותר משוואה כזאת? אוקיי, אני רואה פה ln פחות ln, אז טבעי להגיד, אוקיי, ln פחות ln זה ln של המנה. תזכרו מה אני רוצה, למה אני חותר? אני חותר לבודד את x, נכון? אני רוצה להגיד x שווה למה הוא שווה. אז ln פחות ln זה ln של המנה, אז יש לי ln של x חלקי x פחות 1, המנה זה שווה 1. אז זה צעד ראשון. מה הצעד הבא? אני רוצה, בשביל לבודד את X, אני רוצה עכשיו להיפטר מהלן הזה. איך אני נפטר מלן? נכון, אני עושה E בגובה. איך אני נפטר משורש? אני מעלה בריבוע. איך אני נפטר משורש שלישי? אני מעלה בשלישית. איך אני נפטר מלן? אני עושה E בגובה, עושה את הפונקציה ההפוכה, מבטל את הפעולה. אז אני עושה E בגובה שני האגפים. אז נכתוב את זה בצורה מפורשת. E בחזקת לן של x חלקי x פחות 1, זה שווה e בחזקת 1. בסדר? ולמה עשיתי את זה? כי e בחזקת ln זה כלום, זה מה שהיה בתוכו. אז פה כתוב x חלקי x פחות 1, e בגובה ln משהו זה פשוט המשהו, וכמה זה e בחזקת 1? זה פשוט e. בסדר? ברור? אוקיי. אז הגעתי לכאן, x חלקי x פחות 1 שווה e, יש לי שבר, אני כופל, אז אני מקבל x שווה e פעמים x פחות 1. מכאן זה כבר לא בקליפ הזה, נכון? אני אסיים את זה כדי לסיים את התרגיל, אבל כבר נפרדנו, אין פה כבר לוגריתמים ואין פה כבר מעריכים, וזה סתם לפתור משוואונת פשוטונת. אוקיי, תזכרו שאני רוצה לבודד את x, אני רוצה את כל הדברים עם x לשלוח לצד אחד, ואת המספרים מהצד השני, להוציא גורם שותף וכן הלאה. אז פה כתוב x שווה ex פחות e. אני אמשיך ואסיים כאן. אז x פחות ex שווה מינוס e, אז x כפול מכנה משותף אחד, לא מכנה משותף, גורם משותף x משניהם, 1 מינוס e שווה מינוס e, ואז אני מחלק. x שווה מינוס e חלקי 1 מינוס e. האמת זה קצת מכוער, כי אפשר להוציא מינוס משניהם, ואז זה יראה טיפה יותר יפה. אז זה e חלקי e פחות 1. גם אם הייתם עוצרים פה זה היה כמובן נכון, אבל זה איכשהו נראה יותר בסטייל. בסדר? ברור? שאלות? תמיד כדאי לקחת את מה שיצא, להציב פה, לראות שזה נכון. גם הבדיקה תצריך שימוש טיפה בכללים, אבל תמיד כדאי לבדוק. אם יש זמן, תמיד כדאי. בואו נעשה עוד דוגמה. אז דוגמה מספר 2. נגיד שאני רוצה לפתור את המשוואה הבאה. בא משימושים, אבל לא הראיתי לכם את השימוש הזה. סתם נתייחס לזה כמשוואה בפני עצמה. אז 40 חלקי 1 פחות 5 פעמים e בחזקת מינוס 0.01x. ואני רוצה שזה יצא 200. אוקיי? 40 חלקי 1 פחות 5 פעמים e בחזקת מינוס 0.01x. שווה 200? אני רוצה כמובן לפתור עבור x, למצוא מהו x. אז איך אני מתמודד עם הדבר הזה? אז דבר ראשון, יש לי פה שבר שווה משהו, אני כותב את 200 כ-200 חלקי 1 וכופל בהצלבה. בסדר? ברור מה אני אומר? כן. אוקיי. אני אומר דברים אתם אמורים כבר לדעת, כן? דיברנו עליהם, אבל אם מישהו פתאום, תזכיר לי, אז לא להתבייש. אז מה אני מקבל? אני מקבל 200 כפול הדבר הזה, 1 פחות 5 e בחזקת מינוס 0.01x, זה שווה 40. יפה. כשאני לא רואה שברים, אני כבר יותר רגוע. אני מחלק את שני הצדדים ב-200.
אז אני מקבל 1 פחות, אופ, 1 פחות 5 פעמים e בחזקת מינוס 0.01x שווה 40 חלקי 200, 40 חלקי 200 כמובן מצטמצם ונשאר לי פשוט 1 חלקי 5. מסכימים? בסדר? תשימו לב שכל מה שאני עושה עכשיו, עוד בדוגמה הקודמת עשינו איזה שני צעדים מעולם הלוגריתמים והמעריכים, ואז נשארנו עם משהו שהיה אלגברה בלבד. פה אני בינתיים עובד על אלגברה בלבד, עוד לא נגעתי, עוד לא עשיתי שום דבר בעל גוון אקספוננציאלי או לוגריתמי, נכון? אני בסך הכל מתייחס לכל הדבר הזה כאל איזשהו וואי כזה, ועושה פעולות שכבר הכרנו ממקודם, נכון? אוקיי, בואו נעביר את האחד אגף, אז אני מקבל מינוס 5 e בחזקת מינוס 0.01x, זה שווה חמישית פחות 1. חמישית פחות 1 זה מינוס 4 חמישיות. בסדר? ועכשיו נכפול את שני האגפים במינוס חמישית, כדי לבטל את זה. אז יש לי e בחזקת מינוס 0.01x כפול מינוס חמישית. מינוס חמישית כפול מינוס 5 זה 1, אז אני צריך גם לכפול פה במינוס חמישית. מינוס חמישית כפול מינוס 4 חמישיות, המינוסים מצטמצמים ונשאר לי 4 חלקי 25. 5 כפול 5. מסכימים? עכשיו סוף סוף הגעתי לצד מענייננו בפרק הזה. יש לי אי בגובה משהו שווה משהו, אני רוצה לבטל את האי בגובה משהו היות, אני מוציא לן לשני האגפים. בסדר? אז לן של אי בחזקת מינוס 0.01x שווה לן של 4 חלקי 25. בסדר? מה זה לן של אי בחזקת משהו? זה הסיבה לצעד הזה. זה פשוט המשהו. אז פה כתוב מינוס 0.01x. זה היה הצעד היחיד בעצם שהוא מענייננו פה. אוקיי? אז מה כתוב פה? לן של 4 חלקי 25 זה איזשהו מספר. זה מספר. כמה זה בדיוק? אני לא יודע, אפשר להכניס במחשבון, אבל זה מספר. ופה אני רוצה לכתוב את x. אז מה כתוב פה? כתוב פה מינוס מאית. נכון? 0.01 זה מאית. אז במה אני צריך להכפיל? במינוס 100. נכון? אז x שווה מינוס 100. כשאני כופל את זה במינוס 100, נשאר לי רק x. אני צריך לכפול את זה במינוס 100. מינוס 100, לן, 4 חלקי 25. זהו. אוקיי. כשיש מינוס לפני לן, אפשר טיפה לייפות את זה, כי את המינוס הזה אני יכול להכניס פנימה כמעריך. אז אני יכול לכתוב, אפשר גם את המאה להכניס פנימה, אבל לעלות דברים בחזקת 100 זה נראה פויה לגמרי, אבל את המינוס כן כדאי להכניס פנימה. אז מה זה את המינוס להכניס פנימה? אז פה יהיה כתוב לן של 4 חלקי 25 בחזקת מינוס 1. אוקיי? אז עכשיו זה רק מין תוספת כזאת כדי לייפות את התוצאה. כבר פה זה פתור. פה כתוב איזשהו מספר שווה x. זה פתור. אבל רק בשביל לייפות, x שווה 100 לן של 4 חלקי 25 בחזקת מינוס 1. נכון? הכנסתי את המינוס 1 פנימה. ומשהו בחזקת מינוס 1 זה 1 חלקי המשהו. נכון? אז אני יכול לכתוב x שווה 100 לן, מה זה 1 חלקי 4 חלקי 25? זה 25 חלקי 4. זה נראה טיפה יותר נחמד מאשר שהיה שם מינוס במקדם. אוקיי? אז 25 חלקי 4 זה קצת יותר מ-6, לן של משהו שהוא קצת יותר מ-6 זה איזשהו מספר כזה, נכון? זה סביבות ה... נכון? 6 גר בין E ל-E בריבוע בערך,
נכון? לן של E זה 1, לן של E בריבוע זה 2, אז מה שכתוב פה זה מספר בין 1 ל-2, אני מכפיל אותו ב-100. בסדר? זה לא הולך לצאת איזה משהו מפלצתי. תחשבו רגע, אבל יש פה אנקדוטה מעניינת. אם הייתם מכניסים את המאה הזה פנימה, הוא היה נכנס כמעריך, היה לכם 25 חלקי 4, זה מה, אמרנו זה בערך 6, בחזקת 100. זה כבר המון, זה מספר אדיר ממדים. והלן שלו לא היה יוצא כל כך הרבה, כי אנחנו רואים מה זה יוצא. זה יוצא כמה בערך, לא יודע, ניחוש, 80, 70, משהו. בסדר? אז הבנתם מה אמרתי עכשיו? מה... להגיד שוב? אני אומר שוב. זה לא קשור, כבר את התרגיל פתרנו, זה הערה. זוכרים שאמרנו שלן, הנה, בואו נכתוב את זה, הערה. זוכרים שאמרנו שלן, איך היא נראית? היא פונקציה מונוטונית עולה ממש, שואפת לאינסוף, אבל השואפת לאינסוף הזה זה נורא לאט. זה נראה כאילו זה מתיישר. זוכרים את זה? זאת לן. לן X. ואני טוען שבמה שיצא לנו, אפשר איכשהו לשים לב באמת לשאיפה האיטית הזאת, אפשר לזהות אותה. מה יצא לנו שם? יצא לנו מספר, יצא לנו המספר הזה, 100, לן של 25 חלקי 4, נכון? כמה זה? כמה זה המספר הזה? אז 20, בואו נהיה קצת לוס, כן? לא נדייק. 25 חלקי 4 זה בערך 6. 6 זה בין E ל-E בריבוע, נכון? כי E זה 2.71 ו-E בריבוע זה קצת פחות מ-9, אז 6 זה איפשהו ביניהם, נכון? 6 הוא בין E ל-E בריבוע. מה זה לן של E? לן של E זה 1, נכון? מה זה לן של E בריבוע? זה 2, כי זה... נכתוב. לן של E זה 1, זה אנחנו יודעים, נכון? כי כתוב פה לן בסיס E של E. מה זה לן של E בריבוע? זה כמו לכתוב פעמיים לן E. השתיים יכול לרדת למטה. אז זה פשוט 2. האם אתם מסכימים? אז לן של משהו שהוא בין E ל-E בריבוע, בגלל שלן מונוטונית עולה, ממש, אז לן של 6, שהוא בין שניהם, זה משהו בין 1 ל-2. מה זה משהו בין 1 ל-2? נגיד 1.5 כזה. בערך. אוקיי? ואותו אני מכפיל ב-100. אוקיי? אז אפילו יותר. אני אמרתי 80, אבל זה מה? זה בערך 150, נגיד. מסכימים? זה מה ששווה המספר הזה. בערך 150. בסדר? אבל, מצד שני, אז זה שווה בערך מטורף, אני אכתוב 4 גלים, כי זה ממש בערך, עשינו אי-דיוקים מאוד חופשיים, אבל בערך 150, נגיד. מצד שני, למה שווה הדבר הזה בלי בערך? זה שווה ללן של 25 חלקי 4 בחזקת 100. נכון? מותר לי להכניס מקדם כמעריך. 25 חלקי 4 זה בערך 6, אז זה שווה שוב בערך לן של 6 בחזקת 100. זה מספר אדיר 6 בחזקת 100. אדיר חבל על הזמן. עשרות רבות של ספרות. והלן שלו יוצא בערך 150. בסדר? ברור האמירה כמה לאט. כלומר, לקחתי פה בתוך הלן, הלכתי לא ל-100 ולא ל-200, אלא לכל כך רחוק, הלכתי עד 6 בגובה 100, מספר אדיר, והלן שלו כולה בערך 150. האם ברור מה זה הכוונה כשאני אומר שלן שואף לאינסוף, אבל מאוד לאט? כי זה בדיוק הדואלי של היא בגובה שואף לאינסוף, אבל מאוד מהר. בסדר, ברורה ההערה הזאת, היא הייתה יותר ארוכה מהקליפ עצמו, אבל שווה את האמירה שלה. אוקיי, אז עד כאן הקליפ הזה.